מזמין את אייל בצר, ראש המועצה. ערב טוב. קודם כל תודה שבאתם. יום חמישי בערב, זה לא פשוט, ואני מעריך את זה. אני מעריך במיוחד את הצעירים ואת הצעירות שהשאירו, צריכים לקחת בייביסיטר להגיע הנה. ראיתי פה גם גילאים שיש להם ילדים קטנים בבית, אז אני יודע להעריך את זה. בתור סבא אני יודע להעריך את זה. אז ערב טוב באמת מאוד, תודה. זוהר אשתי אמרה שאתם כבר משוחררים מהספדים, אחרי כל מה ששמעתי פה הערב. זה היא אמרה. אני עובר בשם דברו. אז זה באמת מרגש לשמוע. תראו, השלטון המקומי, לזכותו יאמר שהוא שומר על יציבות שלטונית, וזה חשוב. לא כולם, אבל שומר. היציבות השלטונית מאפשרת לנו לתכנן לטווח יותר ארוך מאשר השלטון המרכזי. עכשיו מתחלפים השרים והמנכ"לים, אתם רואים כל יום כמעט, לא כל יום, אבל במונחים של שנים. ולכן, כמו שנבחרתי למועצה, תכננתי תוכנית החומש. כי אני אומר, חייבים לראות את הדברים לטווח ארוך ולקבוע סדר יום אמיתי. זה דבר ראשון. לפני הדבר הראשון, בחרתי לי צוות מצוין. יש לי 2 סגנים מצוינים, מנכ"ל מצוין, שאפשר לעבוד איתם ולרוץ איתם קדימה למרחקים ארוכים. ולכן אני שמח באמת שהצלחנו. הצלחנו אפילו, לא נעים להגיד, להתרברב, אבל הצלחנו אפילו בגדול, כי באמת באים אלינו, למועצה האזורית עמק יזרעאל ללמוד. גם מועצות ותיקות מאוד. באות ללמוד ויושבים פה יום, אפילו יום וחצי, באים ונכנסים לאגפי המועצה ולומדים גם בתוכנית החומש. אמרתי לכולם, מותר לכם להעתיק, זה בסדר, זה טובת התושבים שלכם. ובמחלקות האחרות אנחנו גאים ושמחים על כך. תראו, מערכת הבחירות זה דמוקרטיה, ואני שמח שיש דמוקרטיה, אבל יש לנו בכל זאת בעיה, והבעיה שלנו, זה לא מתחרה, ואני לא רוצה להגיד אף מילה רעה על כל מתחרה שהוא. הבעיה שלנו זה על אדישות שעלולה להיות בבחירות האלה. ומדוע? היו בחירות אתמול סיבוב שני, היו בחירות לפני 3 שבועות ברשויות המקומיות. אנשים לא יודעים שיש בחירות. אנשים בעמק לא יודעים שיש בחירות. אתם יודעים, אני אגיד לכם למה. כי רוב התושבים מפה הם מזכירי יישובים, כי הזמנתי, לא מזכירים, סליחה, אסור למזכירים להיות פה, יושבי ראש יישובים וחברי מליאה, אנשים שיותר מחוברים לעשייה היומיומית מול המועצה. אבל התושבים הבודדים האחרונים, לדעתי, לא יודעים בכלל שיש בחירות. לא יודעים, זה דבר אחד. דבר שני, אם הם יודעים, הם אומרים, אייל, הוא לוקח בהליכה, חבל לבחור. חבל להגיד לילד שגר בתל אביב, לבוא במיוחד, לא לבזבז יום עבודה, להצביע. ולכן, לדעתי, זאת הבעיה האמיתית של מערכת הבחירות הזאת. האנשים שרואים, אין בחירות. ויש בחירות, רבותיי, יש בחירות, ולכן המסר שאני רוצה להעביר לכם, צריכים להעביר עד אחרון התושבים בכל יישוב, יש בחירות וצריך להצביע. זה אחד. 2, דבר שאולי אתם לא יודעים אותו, אבל אחוז הצבעה גבוה הוא טוב לי וטוב למועצה, כי אנשים שזוכים, או ראשי רשויות שזוכים באחוזים גבוהים, מאוד מאוד מוערכים במשרדי הממשלה. אני אומר לכם את זה מניסיון, ראש עיריית באר שבע שקיבל הרבה קולות עכשיו, קיבל אחוזים גבוהים, נדמה לי 80%, כמה? 90? 90? אני מבטיח לכם שהוא מגיע לישראל כץ ומתייחסים אליו יפה. ולא יתייחסו כמו לראש עיריית עפולה שהגיע בקושי במרוץ השני. ככה זה עובד. ולכן הצבעה באחוזים גבוהים משרת אותי, נכון, אבל אתכם התושבים. ותדעו לכם שלראש רשות יש ראש מועצה יש הרבה סיפוק, אבל יש לו גם הרבה, זו עבודה מאוד תובענית. הדבר שנותן לו גם כוח פנימי וגם כוח חיצוני, זה התמיכה הציבורית שלכם. ולכן זה מאוד חשוב. ואני באמת מודה לכם שבאתם הנה הערב. אני לא אפרסם כל מה שעשיתי, אבל יש פה משהו שהוא נחטף כמו לחמניות. תביאי רגע את החוברת הזאת. כבר הולך לי, זה כבר, הביקוש כבר, יש פה, עוד מעט יוצא מהדורה השנייה. פה כתוב, הפוך, אוקיי. כן, לא התמונה, אלא מה שבפנים. אז תקראו, וזה רק חלק קטן מהעשייה. אחרי כל מילה יש פה עולם ומלואו של עשייה, באמת, עולם ומלואו של עשייה של 7 שנים, עם צוות מצוין של המועצה, ולכן חשוב שהתושבים יכירו את זה. השיטה הזאת שאני דיברתי עליה, על שקיפות, והתוכנית חומש, היא דבר מצוין לתושבים, אבל לא בטוח שהתושבים יודעים בדיוק מה המועצה ביצעה. כי אני כחקלאי, דור שלישי כחקלאי, ומגדל דור חמישי בנהלל, אי אפשר בלי זה, אני מאמין בצמיחה מהקרקע. ואני מאמין שהיישובים, אחרי שקבעתי להם את הכללים, הם יודעים יותר טוב ממני מה הכי טוב ליישוב שלהם. אני מאמין בניהול עצמי בבתי הספר.
ולתת להם את כל הכלים, לתת להם את כל העזרה, לתת להם את כל החוזק. אני מאמין בניהול עצמי של היישובים, אבל מצד שני לפקח שהשירות יגיע עד אחרון התושבים. לא להגיד להם, תעשו מה שאתם רוצים, לא. לתת להם את הכלים, לתת להם את האפשרויות, אבל לצמוח מלמטה. ולכן יש לנו צוות מסוים במועצה, כי אני מאפשר להם להתפתח ולגדול. מתחתיי כולם גדלים. ולכן השיטה היא שלנו, סיסמה, לא סיסמה, זה המציאות, אנחנו חותרים למצוינות בכל תחום. חותרים למצוינות בכל תחום. ולכן, אם אני אסתכל 5 שנים קדימה, אנחנו נמשיך להשקיע בחינוך. אנחנו מצוינים, אבל צריך להיות יותר מצוינים. ואנחנו נקשיב לאנשים, ונשמע רעיונות, ונקדם את נושא החינוך. חשוב לנו לקדם ולהחזיר את הבנים הביתה. יש לנו היום חלון הזדמנויות, אחרי מאבק קשה הצלחנו עוד 4 שנים לקבל אזור עדיפות לאומית ב', חלק א', אבל רובה ב', זה עד יולי 2017. זה חלון הזדמנויות שאם אנחנו נעשה עוד כמה מהלכים שהתחלתי איתם, ואם אין לי את הכוח הפוליטי, אז אני גם יוכל לכופף כמה מנכ"לים במשרד השיכון וכדומה, שנוכל להחזיר את הבנים שלנו הביתה, כי היום היישובים הגיעו למסקנה, אנחנו היינו בעד הרחבות ובעד לפתוח את זה לקהל הרחב, אבל עכשיו רוצים את הבנים שלנו הביתה, וגידלנו פה נוער נפלא. אם תראו איזה נוער יש לנו, אז אחרי 5 שנים שהוא גמר ללמוד, או לטייל בעולם הגדול, הוא רוצה לחזור הביתה, אבל מחירי הקרקעות באחורינו, ולכן שמנו הטוב, יצר ביקושים גדולים, עכשיו אנחנו צריכים לטפל ולראות איך מחזירים את הבנים הביתה, ויש לנו חלון הזדמנויות, ולכן, כמו שנאמר פה, לא מחליפים סוסים באמצע הדרך, בטח סוסים טובים, ואני מדבר גם על הצוות שלי, לא רק אליי, ולכן צריך להתקדם קדימה, לבוא ב-24 לחודש, לא לשכוח את התאריך, ב-24 לדצמבר, להתחיל לשנן את התאריך הזה, לא רק לכם, גם לתושבים שלכם, ולבוא ולנצח בגדול, כי הניצחון שלנו הוא ניצחון של העמק. תודה רבה.